תודה שחזרתם אלינו, ואנחנו עכשיו מארחים כאן באולפן את הרב אורי שרקי, יושב ראש מוסדות ברית עולם, המרכז העולמי לבני נוח. שלום הרב. שלום וברכה, שלום לכל הצופים. שמחים שהרב נמצא איתנו. שמח שאתם שמחים. אנחנו רוצים לדבר, הרב, קצת על כל מה שקשור לסובבים אותנו. אלה שכל הזמן מציקים לנו ומנסים, מה שנקרא, לקחת את מה ששייך לנו בהבטחה, מהקדוש ברוך הוא. ואני יודע שהרב מתעסק בתחום הזה בכלל ומעביר המון המון מסרים להרבה מאוד מקומות בעולם, ומה שמפתיע שהם מקבלים את המסרים הללו וחלקם גם מאוד מתעניינים בזה. אז אולי רגע לפני כן הרב יעשה לנו קצת ככה פתיחה, שנבין מה זה הארגון הזה בעצם שהרב עומד בראשו. ארגון ברית עולם בא לממש את כל מה שכל יהודי רוצה, לממש את השוע השכינה לציון. בסדר, לשכון בקרבנו, חלק מהייעוד שלנו זה ונברכו בך כל משפחות האדמה. נכון. זה הייתי אומר אפילו הייעוד הראשון שהובטח לאברהם אבינו, והגיע הזמן שאנחנו נעסוק גם בדברים האלה. אתה יודע, היה איזה פילוסוף לפני 300 שנה, רוסו, אמר, כל זמן שלא תהיה ליהודים מדינה משלהם, לא נדע מה יש להם לומר. אז עכשיו, ברוך השם, חזרנו לארץ, יש לנו עכשיו מה לומר. אז אנחנו מחויבים, אני חושב שזה משימתנו המוסרית, לפנות אל האנושות ולהגיד מה אנחנו מצפים ממנה. והדברים נשמעים, כלומר, כל זמן שהיינו בארצות הנחר, אז יש חוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים. היום יש אוזן קשבת, יש גם הרבה שנאה, ושנאה היא גם כן סימן טוב במידה מסוימת, כי היא מראה שאכפת להם. כן? כלומר, אם אני, כל פסיכולוג יגיד לך, אם אני מסוגל לשנוא אותך, אז זה סימן שאני גם מסוגל בבוא הזמן גם לאהוב אותך. נכון. יותר גרוע מזה, זה אדישות. כשיש אדישות, לא אכפת לי ממך, זה לא משנה מה אתה אומר. אז ברוך השם, היום אנחנו בעידן שבו האוזניים פתוחות בעולם לשמוע מה שיש להם ישראל לומר. ואיזה באמת מסרים הרב מעביר בעולם בכל מה שקשור לאסלאם, מבחינת השייכות של ארץ ישראל לעם ישראל? אז בואו תראה, מה שקרה בזמן האחרון, דווקא מאוד מעניין, מאז שהתחילה המלחמה, הוצאתי איזה חוברת שכתבתי לפני הרבה שנים. כן. וכתבתי אותה לעצמי. ועכשיו החלטתי שצריך לפרסם אותה, זה מה היהדות חושבת על האסלאם. כן, בניגוד למה שנקרא דיאלוג בין דתי, שבו נפגשים, מדברים נגד אלימות ודו-קיום והרבה נימוס. אני אמרתי ישירות, כלומר, הבאתי מה שהיהדות חושבת, מה היא חושבת על האסלאם ומה מצופה מבחינתה של היהדות שהאסלאם יעשה. ומה באמת היהדות חושבת על האסלאם? אז תראה, ברור, אנחנו יודעים שהם לא עובדי עבודה זרה. בסדר, זה כולם יודעים להגיד, הרמב״ם כתב את זה. נכון שבפוסקים יש כמה דיונים על זה, אבל נגיד זאת העמדה הברורה. אוקיי. יש לאסלאם הרבה דברים חיוביים שהוא עשה בעולם, אבל עשה גם הרבה רע. הרבה רע. בעיקר? אני לא יודע, זה כבר צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא איך מודדים את זה. אבל נאמר ככה, זו דת כובשת. הג'יהאד בעצם אומר שצריך להפוך את כל העולם כולו למוסלמי. היחס אל מי שאיננו מוסלמי, ובמיוחד אם הוא תחת שלטון האסלאם, הוא יחס מאוד מבזה ומאוד קשה. וגם הטענות שלהם כלפי היהדות, שכביכול היהודים זייפו את התורה כדי להעלים את בואו העתידי של מוחמד, או כל מיני דברים כאלה, או שתורת משה בטלה, ושארץ ישראל, אין מה לדבר, איננה של עם ישראל. כל הדברים האלה, ברור שהם דברים קשים, שאנחנו צריכים לטבוע מהם, לעבור איזשהו שינוי. החידוש שיש במה ששלחתי לחכמי האסלאם, זה שאני מראה להם כיצד השינויים האלה אפשריים מתוך דתם הם, מתוך הקוראן. הדבר הזה התקבל בצורה מאוד מעניינת, עד כדי כך שביקשו ממני באיחוד האמירויות לדבר איתי. הזמינו אותי, נסעתי לשם, ואפשר לומר שאני, מאז הנסיעה שלי, אני רואה כל מיני מוקדים בעולם המוסלמי שחושבים, כמו שאני אמרתי, אבל זה קול בלתי נשמע. כאשר, כלומר, נגיד, העמדה המרכזית היא נשארת אגרסיבית. החמאס, דאש וכו'. כן, שאחים המוסלמים. אבל יש בתוך האסלאם עצמו כיוונים אחרים. על יסוד פרשנות אחרת של כתביהם.
ומאז הנסיעה הזאת, אני בא במגע עם כל מיני גורמים בתוך העולם המוסלמי, שאומרים, זה מה שאנחנו רוצים שיהיה. וזו דרך הדוגמה מעניינת לאחרונה, יצא לי לדבר עם האופוזיציה האיראנית. נמצאים בלונדון. אנשים מוסלמים, מאמיני האסלאם, ללא שום ספק, אבל מדברים על זה שאסור לכם למסור את ארץ ישראל, זה אלוהים נתן לכם את זה. וואו. כן, זה שונה לגמרי. שונה לגמרי מה שאתה מסתכלו. באסלאם, בקוראן עצמו, יש התייחסות לארץ ישראל. אני מדבר על התייחסות ברורה, כי יש כמה התייחסויות. פעם שאתי לקרוא את כל הקוראן. זה כל כך סקרן אותי, אבל שהם נתונים, יש התייחסות שנתונות לפרשנויות בעצם. העניין הוא שהסגנון של הקוראן הוא סגנון חתום קצת. ולכן באמת אפשר להגיד... אפשר לשחק איתו. אפשר לשחק, אבל... הייתי אומר שאם אתה לוקח את הפרק הנקרא סורת בנו ישראל, שם הדברים מאוד ברורים. סורה 7, מה שנקרא? לא, זה הסורה נקראת, אני שכחתי את המספר שלה. יש בשבע איזו התייחסות כזאת שנתנו לעם ישראל את כן, זה הסורה החמישית, הסורה החמישית, שם נאמר. Okay. ועל זה כבר הם דנו בכל הדיונים האפשריים, יש כיוון כזה, כיוון כזה. אבל בסורה נקראת בנו ישראל, שם הדברים מפורשים שיש באחרית הימים שיבת ציון, והם מחזירים אתכם אל ארץ ישראל. זאת אומרת, הדברים ברורים. אלא שגם את זה מנסים לסובב. אבל אני אומר, יש קריאה אפשרית כזאת. ההכרה בארץ ישראל בתור הארץ שאלוהים נתן, ולא עוד, אלא שגם התורה איננה בטלה. הרי הרמב״ם אומר, מה שפוסל את הנבואה של מוחמד זה שהוא בא לבטל את תורת משה. אבל יש אפשרות בהחלט לקרוא בקוראן בדיוק אחרת. למשל, אחד מחכמי תימן, רבי נתנאל אלפיומי, אביו של רבי יעקב, זה שהרמב״ם שלח אליו את איגרת תימן. אז הוא היה תמיד חכם גדול, כתב ספר בשם גן השכלים, בערבית בוסן אל-עוקול, ושם הוא מסביר, הוא נכנס לפסוקי הקוראן, והוא מראה שמוחמד לא התכוון לבטל את התורה. וואו. כן, כן, כן. אז עכשיו, קריאה כזאת היא אפשרית, היא קיימת. כן, אז, ולכן ברגע שהדברים האלה מתחילים להתקבל, או נראים מתחילים להישמע, אפשר לדבר על התהליך שחזל דיברו עליו, התשובה של ישמעאל. כן, הרי אם ישמעאל עשה תשובה, הרי מעשה אבות סימן לבנים, אז גם בניו עצרים לעשות תשובה. אז הם עשו כבר תשובה מעבודה זרה, זה נכון. אבל מה עם התשובה כלפי עם ישראל, כלפי ארץ ישראל וכדומה? הדבר הזה ייתכן שיקרה בדורנו. זה מעניין. רק אולי לפני כן, בגלל שאנחנו ככה אומרים כאן דברי תורה, אז אני רוצה דווקא את הדברים הללו להקדיש לעילוי נשמת מאיר בן מוניק, זיכרונו לברכה, שנפטר בערב שביעי של חג הפסח, אז שהדברים יהיו לעילוי נשמתו התאורה, שכל הדברים שאנחנו אומרים כאן ונאמרים כאן. תאורה בצרור החיים. אמן, אמן. אז בעצם, אם זה מתפרש גם לפה וגם לשם, אז תמיד יהיו את הקבוצה הזאת שתדבוק בחרב, כי זה על חרבך תחיה, זה המהות שלהם, הם צמאי דם. אז ברור שהם יפרשו את זה לצד שהם רוצים. ברור, זה היום העמדה הדומיננטית, ללא שום ספק. אבל הרב מרגיש שינוי? כן, בהחלט. אני אגיד לך גם מדוע. עצם העובדה של שיבת ציון, היהודים חזרו לארץ, הדבר הזה משנה את הנוף הרוחני שלהם. כלומר, הרי זה שבקוראן מדברים על בני ישראל בתור דמות מיוחדת וכו', זה היה שייך לעבר, בזמן שהאסלאם הופיע, כבר עם ישראל היה בגלות. אז עכשיו, ברגע שהם רואים את מה שקורה, הם רואים גם את הברבריות של אנשים כמו חמאס וכדומה, הדבר הזה גורם להם לשאול את עצמם על אמונתם הם. ולכן אפשר לומר, בתוך העולם המוסלמי, אנחנו פוגשים בהחלט אנשים שזאת העמדה שלהם. כלומר, וייתכן מאוד שככל שאנחנו נהיה יותר חזקים ויותר נגיד מה שיש לנו לומר, ולא רק נכבד, אז הדברים גם ייכנסו ללבבות. לפי מה שהרב אומר, בעצם ישנה אמת אחת. והסוג הזה של אותם ערבים, של אותם פלסטינאים, של אותם אלה ש... גם מאמינים בקוראן, אבל נוהגים אחרת, אלא נוהגים יותר לפי חמאס, ג'יהאד וכל הרוצחים ועושים דברים רעים. על מה הם נסמכים לכאורה? תראה, יש... הם מוסתים, הם... בוודאי שהם מוסתים, אבל אתה צריך להבין, זה כמו שביהדות להבדיל, כן? כן. יש לך תנ"ך, משנה, גמרא, פוסקים וכדומה, ויש לך כל שונות של סמכות.
אז נגיד, הסמכות האולטימטיבית מבחינתו של האסלאם, זה הקוראן. אז עכשיו, איך לקרוא אותו, זה כבר סיפור. יש להם מסורות, בתורה שבעל פה שלהם, חדיף. ואז כבר מתחילים הוויכוחים. מה אמין ומה לא אמין, מה מקבלים, מה לא מקבלים. ועל יסוד זה, למשל, תראה דוגמה, יש, הייתה חוכמה אצלם שקראו לה איג'תיהד. איג'תיהד, הכוונה התחדשות. וזה הכוונה, בין מה שאצלנו אנחנו דורשים את הפסוקים, והתנאים דרשו את הפסוקים וחידשו הבנות חדשות. זה היה קיים אצלם עד המאה ה-12. אבל הם הפסיקו עם זה. עכשיו... מה גרם להם להפסיק פתאום? אתה יודע, כל דת באיזשהו שלב מתחילה להתגבש. אבל היום דווקא יש להם רצון לחדש את זה. כשהם מחדש את זה, באמירויות הם אמרו לי, מדבר על ראשי המדינה, כן? זאת הייתה טעות להפסיק את זה. וואו. עכשיו, אני עושה דוגמה מאוד משמעותית, הרי בידוע, אני מתאר לעצמי שרובנו שמענו על זה, שהאיסלאם מדבר על דר אל-חרב ודר אל-איסלאם. העולם מתחלק לשני חלקים, מקומות שתחת האיסלאם, או שהיו תחת שלטון האיסלאם, מקומות שלא. בתוך המרחב של דר אל-איסלאם, לפי ההלכה המוסלמית, אסור לכופרים להקים ישות מדינית. אז יוצא לפי זה שמדינת ישראל דינה כליה, לפי התפיסה הזאת. וואו, אוקיי. ברור. עכשיו, כשהייתי באמירויות, אמרתי להם, אבל תחשבו על זה, שכתוב אצלכם שהארץ הזאת ניתנה לנו על ידי הבורא. אז הם אמרו, אנחנו לא מקבלים בכלל את החלוקה של דר אל-איסלאם ודר אל-חרב. ואני שומע את זה יותר ויותר. זאת אומרת, שזאת בעצם, יש טענה... מי כתב את זה, את החלוקה הזאת? זה חלוקה שהתחילה להתגבש בימי הביניים, והיא היום המאומצת על ידי האחים המוסלמים. היא לא כתובה בקוראן. לא כתוב בקוראן. לא כתוב, זה דבר מאוד... זה פרשנות בעצם. זה פרשנות, שפרשנות היום הדומיננטית, ללא שום ספק, אבל בהחלט היא עשויה היום להידחות. עכשיו, זאת היא עובדה, שהם היום פוגשים את בני ישראל בשר ודם, הקיימים, כן, במחסומים, בכל מקום, בצבא. כלומר, הם לא יכולים להתעלם מן העובדה הזאת, וככל שאנחנו נהיה יותר מה שאנחנו ראויים להיות, אז הם יקבלו את זה. אגב, צריך להבין נקודה מאוד משמעותית. קשה, מאוד קל להם לבוא במגע עם יהודים דתיים. יהודים דתיים, בני דת, אנחנו בני דת, ואנחנו מדברים על אלוהים, עובדי אלוהים וכו'. אבל עם הישראלי החילוני קשה להם. וזה למה? כי אין שפה משותפת בעצם. כן, בגלל שהאסלאם הוא דת, הוא לא לאום. כן. עכשיו, היהדות היא לאום, עם ישראל, קיבל את התורה, אבל יש עם קודם כל, יש ישות לאומית. אז כשאני אמרתי להם, ולכן גם מבחינתה של היהדות, גם היהודי החילוני, הארץ הזאת שייכת לו. אז הם אמרו לי באבו דאבי, אתם תגדירו את עצמכם, לא אנחנו נגדיר אתכם. עכשיו, יש יצוין ששם הם עשו דבר די ייחודי בעולם מוסלמי, הקימו מוזיאון, שבו יש מחלקה שלמה על השואה. וואו. וגם מחלקה שלמה על הציונות. יש. כן, הם אמרו, תפסיקו להציג את קיומכם על ידי השואה, זה לא נכון, יש לכם שורשים יותר עמוקים. זאת אומרת, יש בהחלט קולות חדשים. אבל אני לא משלה את עצמי. כן, כלומר, שלא נחשוב שמחר בבוקר פתאום יש שלום עולמי, הבנה, מציון תצא תורה ודבר השם. בין הבנה לבין מעשה עדיין המרחק הוא... זה דוגמאות ממדינות ידידותיות. השאלה אם יש כאלה דוגמאות גם ממקומות עוינים. שמתחילים לגלות סימני בקעים כאלה. כן, יש בסוריה. אבל... יש בסוריה, יש בירדן, באיראן, בערב הסעודית. אז זהו, רציתי דווקא לחזור רגע לאיראן. הרב אמר קודם לכן משהו על איראן, האופוזיציה. ממה נובעת ההסתכלות השונה לחלוטין, ממש מן הקצה אל הקצה, בין האופוזיציה באיראן שיושבת בלונדון, לבין ה... המנהיגים האיראנים כגון אחמדינג'אד וכל חבריו. ברור. שהם טוענים לכליה למדינת ישראל. אין פה ציונות. יש נקודה מאוד משמעותית באסלאם, זה הטענה, זה טענה שקצת שוכחים אותה, אבל טענת התחריף. התחריף הכוונה זיוף. שהם טוענים שהיהודים והנוצרים אגב, זייפו את כתבי הקודש. ולכן הגרסה האמיתית נמצאת אצלם. עכשיו, הדבר הזה הוא דבר מאוד עמוק אצלם. אין זהות אחרת מאשר הזהות שלהם.
ואם אתה מחפש איפה זה נמצא בתורה, אתה רואה את זה כבר כשהשפחה, ותראה כי הרת ותקל גבירת בעיניה. כדי להיות משמעותית, אני צריך ששרה תהיה בצד. ולכן יש, וכתוב שם, מפני שרי גבירתי אנוכי בורחת. מה זה מפני? מהפנים. אני לא יכול להסתכל פנים בפנים באמא של יצחק שעתיד להיוולד. כי אם יצחק קיים, אז היא רק שפחה. ולכן הדבר הזה גרם לרמב״ם, בתשובות הרמב״ם. שאלו אותו, האם מותר לקיים שיחות בענייני אמונה עם נוצרים ומוסלמים? תיאולוגיה. מה? כן, תיאולוגיה, שאלות תיאולוגיות. תשובה של הרמב״ם מפתיעה. הוא אומר, אם הנוצרים כן, אם המוסלמים לא. למה? וזאת למה? משום שאומנם הנוצרים עובדי עבודה זרה, אבל הם מקבלים את כתבי הקודש. כלומר, יש בסיס משותף, אפשר לדבר על זה. אנחנו נסביר להם, ואז הם יחזרו בתשובה. כלומר, הרעיון שהיהודי יושפע מהנצרות אצל הרמב״ם לא עבר לו בראש בכלל. ובעוד שהאסלאם טוען מלכתחילה שאתה שקרן. ולכן אתה לא יכול לדבר. נכון. עכשיו, אם הם חוזרים בהם מזה, ואני שומע קולות כאלה בתוך העולם המוסלמי, של הכרה באותנטיות של התורה, אז באמת הדיאלוג מתחיל להיות אפשרי. בעצם יש ביטוי נפלא בדברי המלאך אל הגר, הוא אומר, שובי אל גבירתך. כלומר, שובי זה תשובה, לחזור בתשובה. אנחנו מצפים לתשובת ישמעאל. עכשיו, ייתכן מאוד שאנחנו היום בתחילת התהליכים האלה. יש סיכוי שזה יקרה, הרי במהות שלו, ישמעאל הוא פרא אדם, הוא חייל החרב, הוא צמא דם, זה מובנה, זה בילד אין אצלו. לקחת אותו פתאום להגיד, שמע, יהיו כאלה שיהיו בסדר, רגע, איפה השינוי הזה, איך זה קורה פיזית? קודם כל, יש מדינות היום, נכון, רואים את זה קצת, אבל... מה שאתה מדבר, כן, זה על היצר הרע של ישמעאל. זה המהות של ישמעאל. זה המהות של היצר הרע שלו. תזכור דבר אחד, הקדוש ברוך הוא ברא באדם שני יצרים. אני חושב שכתוב בגמרא, לא? יצר הטוב, יצר רע ויצר. אז יש גם יצר הטוב של ישמעאל, אבל זה בדיוק מה שאומר המלאך. שובי אל גבירתך, והתענית אחת ידיה, ואז תצליחי. זה גם כתוב באותו פרק שאתה אומר פרא אדם. רק צריך לזכור, המילה פרא בתורה, בניגוד לעברית מודרנית שזה פראי, פרא זה שם של חמור הבר. כן, ישברו פראים צמאם. מה ההבדל בין חמור בר לחמור ביתי? אי אפשר לביית אותו. זאת אומרת, זאת אהבת החירות. וזה בהחלט אופייני לתסביך של בן שפחה. בן השפחה אוהב את החירות. זה משמע פרא אדם. רגע, אם ניקח את הפסוק הנוסף, עשיו שונא ליעקב מאידך, איך נתייחס אליו? כן, אגב, מעניין מאוד, הביטוי הזה, הלכה, רבי שמעון בר יוחאי אומר, הלכה שעשיו שונא ליעקב. מה המשך המשפט? אלא שבאותה שעה נחמרו רחמיו על אחיו, ונשקו בכל ליבו. זאת אומרת, גם שם יש ציפייה של משהו באחרית הימים, והיו לא מושים בהר ציון לשפוט את הרשע. הרי ההיסטוריה איננה לינארית. אנחנו מדברים על גאולה, אנחנו מדברים על מלאה הארץ זה היית השם. התהליכים האלה צריכים להיות להתקיים במציאות. זאת אומרת שזה לא סתום, חתום, אטום, אלא גם העתיד שלנו יכול... זה גם תלוי בנו. תלוי בנו בשום. כן, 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 בהחלט. תראה, רבנו בחייה אומר דבר מאוד מדהים לגבי האגדה של רבב בר חנה, שראה שני אווזים במדבר, עם שמן שנטף מהם וכו'. לפי רבנו בחייה, ושם כתוב בגמרא, עתידים ישראל ליתן עליהם את הדין. משפט סתום. אז רבנו בחייה אומר בפירושו לתורה, שזה הנצרות והאסלאם, ושאנחנו עתידים ליתן את הדין על זה שהם עשו את העבודה שאנחנו היינו צריכים לעשות. גם הרמב״ם בהלכות מלאכים, במהדורות הלא מצונזרות, כותב על זה ששתי הדתות האלה, הקדוש ברוך הוא נתן להם הצלחה כדי לקדם כמה עניינים בעולם. עניינים משיחיים וכדומה, זה לא דבר חסר משמעות. באופן כללי, מה שהתורה מלמדת אותנו, מדבר במיוחד הספר התנ״ך, זה שלהיסטוריה יש כיוון, להיסטוריה יש משמעות. זה לא סתם דברים מאורעות באלמה. אז ברוך השם, אנחנו במצב קצת יותר טוב מאשר לפני 200 שנה, נכון? הרב, ככה ממש לקראת סיום, אני הייתי רוצה דווקא לגעת בעוד נקודה. דיברנו עד עכשיו על הסובבים אותנו ואלה שמסביב שמנסים לחלותנו. אני רוצה שנדבר כמה מילים קצת עלינו, בתוכנו, בתוך עמנו, ומה עדיין חסר לנו כדי שנהיה באמת מלוכדים, מאוחדים, אוהבים. אין לך משהו.
לכל מגזר בישראל יש כישרון משלו. וכדי לפתח את הכישרון שלו, הוא צריך לפעמים לשנוא את המגזר השני. כי אם הוא יבין שהמגזר השני יש לו מה לומר, אז זה יחליש אותו. אז הקדוש ברוך הוא מסדר גם כן שיש לפעמים אי-הבנה בין הציבורים. אבל תסתכל מגבוה. תסתכל עם העיניים של ריבונו של עולם. והוא רואה שבניו, לכל אחד יש כיוון. ומה שצריך לעשות, זה לא לבטל אחד את השני, אלא לעשות סינתזות. כן? אתה יודע, אמרו חז"ל, אין השכינה שורה, אלא חכם, גיבור ועשיר. עם ישראל הוכיח שהוא חכם. זה אנחנו יודעים. גיבור, בדור שלנו, אנחנו ראינו הרבה מלחמות. עם ישראל הוכיח שהוא גיבור. עכשיו עם ישראל, מדינת ההייטק, מוכיחה שעם ישראל גם יודע להיות עשיר. נו, אז איפה שכינה? פשוט. אלה שהמגזר החכם, איננו החכם, המגזר הגיבור, איננו המגזר העשיר. כן? כשיתחברו זה לזה, אז אתה תראה איך ששכינה תשרה. מדהים. טוב, הרב אורי שרקי, אני רוצה שאלה אחרונה, לפני שאתה מסיים. כן, בבקשה. איך הרב רואה? לאן הדברים הולכים? הם הולכים למקום טוב. אם אתה מסתכל בספר זכריה, הרי בפרקים האחרונים מדובר שם על הפרת האחווה בין יהודה וישראל. כן, כלומר, מצב של סכנה של מלחמת אחים ממש. ובסוף באה מלחמה מימין ומשמאל, כך כתוב, מפורש. והיא מאחדת מחדש, ואז באה על עם ישראל רוח חן ותחנונים. אז כך שאנחנו הולכים למקום טוב. זאת אומרת, זה כמו החזון אחרית הימים בעצם. תראה, לי יש מחלה, שאני לא מתכוון להיגמל ממנה, האופטימיות הכרונית. ואם יש אדון לבירה, אז אנחנו לא צריכים להתיירא. אנחנו יודעים שזה עובר דרך דברים קשים, אבל הסוף לטובה. בעזרת השם. הרב אורי שרקי, אני רוצה להודות לרב. תודה רבה שהרב היה איתנו. תודה רבה שקיבלתם אותי. תודה. אנחנו נצא לאתנחתא מוסיקלית, מיד ממשיכים.